לצערי, שיש אנשים שמשתמשים במתנה של השם נגדו. העיניים מי נתן לנו? מה כתוב? לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לא תחללו את עיניכם. מראותכם קדושים יהיו. השם נתן לך עיניים, מה אתה רואה איתו? ובאוזניכם ושמעתם, נתתי לך אוזניים. מה אתה שומע? אתה שומע את מה שאני שונא? אתה שומע את מי שאני שונא? אתה שומע את מי שמחאים לי? אתה שומע מה שעושה לי רע? נתתי לך רגליים, לאן אתה הולך? נתתי לך ידיים, במה אתה נוגע? נתתי לך פה, מה אתה אוכל? נתתי לך לשון, על מי אתה מדבר? נגדי? אומר המדרש, זה כמו אדם נכנס לבית של בן אדם, אומר לו, אפשר סכין? אומר לו, כן צדיק. לוקח סכין ודוקר אותו. עובר לבן שלו ודוקר אותו. עובר לילדה שלו ודוקר אותה. עם הסכין שלי דקרת אותי. אומר הקדוש ברוך הוא ככה עם ישראל. נתתי להם הכל. הכל הזה נגדי. לקחתם מלך, עשיתם ממנו כלום. אותיות מלך, אותיות כלום. מה הוא צריך? אתה בסוף שלי. אתה בסוף תחזור אליי. אתה בסוף תעמוד מולי. אין לי ענק. לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. על מה כתוב? דע לפני מי אתה עומד. אתה תעמוד מולי. אתה תבוא אליי. איזה תשובות יהיו לך? נתתי לך. הבאתי אותך. עשיתי למענך. הראיתי לך סימנים. לא עצרת. אתה תסברתי לך בדרכים. מה אתה רוצה שאני ארד עליך? הבאתי את כולם בשבילך. יש אילם, חירש ועיוור. עיוור זה לא רואה. חירש זה לא שומע. אילם לא יכול לדבר. אומר הקדוש ברוך הוא, אילם, איך מדברים איתו? שפת הסימנים. וחירש, איך מדברים איתו? ועיוור, אפשר לדבר איתו שפת הסימנים? עיוור, אבל מה יכול? תשמע. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה אילם וחירש, אז אני עושה לך סימנים. אבל אם אתה עיוור, אני גם משמיע. ואין אחד שפה לא ראה סימנים ושמע. מה, אתה עד כדי כך משוגע? יש פה אחד שלא ראה סימנים? יש פה אחד שלא שמע מה שהם רוצים? יש פה אחד שלא מבין? כי אנחנו לא רוצים להתעורר. אתה יודע מה אתם מתעוררים? שמקבלים את המכה. שמקבלים מכת בכורות. מה זה מכת בכורות? אומרת הגמרא. לא. במצרים בכורות זה היה הבכור של כל משפחה. אומר המדרש, ומה זה המכת בכורות של ישראל? זה מה שחשוב לך, זה הבכור שלך. איך הקדוש ברוך הוא מכניע בן אדם? לוקח את זאת מה שחשוב לו. שם אני מכניע אותו. יש אחד הכי חשוב לו זה העבודה. אז הקדוש ברוך הוא ייקח לו. יש אחד הכי חשוב לו זה הילד שלו. הקדוש ברוך הוא ייקח לו. אחד חשוב לו האישה שלו, האבא שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, זה הבכור שלך. במצרים לקחתי להם בכורות. למה? הייתה לי סיבה להראות להם שאני יודע מי זה הבכור. אני יודע מי זה הבן הגדול שלך. לא סתם לקחתי ילד, ילד, ילד. לא סתם פה לקחתי, היו אומרים, פה לקח ילד, פה זה. זה לא השם. אומר, מה חזקה שזה היה הקדוש ברוך הוא מכה האחרונה? כי מי יודע מי הבכור? רק הקדוש ברוך הוא. אני יודע מה חשוב לך. אתה לא תבין? אני אקח לך. לא חיפשת אותי? החמצת למצוא אותי? החמצת! תראה, המכה תבוא לך. אחר כך תשאל שאלות למה, אבל אני נתתי לך סימנים! ניסיתי להראות לך את הפנים שלי, אתה לא רצית! כל דבר בעולם שאדם זה חשוב לו ויקר לו, אומרת הגמרא, לעם היהודי זה הבכור שלו. למה? לכל אדם יש משהו שהוא
יש לו איזשהו... הרי מה זה בכור? מה זה בכור? מה זה אותיות בכור? ב' חף ורש. ב' זה 2, חף זה 2, כאילו 20, רש זה 200, זה 2. הכל זה 2, 2, 2. גימטריה של בכור זה 222. למה דווקא 2, 2, 2? כי זה חשוב לך פעמיים מכל דבר. את זה אני אקח לך. מתי? רק אחרי שלא תבין את הסימנים הראשונים. לא הבנת, אני אקח.